שאול מופז עוד לא ניצח בפריימריז, אבל הוא מדבר כבר על ראשות הממשלה. בחדר דחוק הוא כינס היום מסיבת עיתונאים יחד עם תומכיו מהעשייה לפתיחת הקמפיין והציג את המטה ואת סיסמת הבחירות. שאול מופז, ראש ממשלה. זה המוטו שהוא ינסה למכור בחודשיים הקרובים לתקשורת ולציבור הבוחרים של קדימה. בכוונתי להוביל את הממשלה הבאה. בכוונתי להוביל את קדימה ולעצב לה תעודת זהות ברורה לכל אזרח בישראל. מול לבני המועמד החדש ישן שינה את הטון. המתקפה הבוטה פינתה את מקומה לטובת דברים מפויסים יותר, גם אם בוטחים. מצויד ביועץ שלה לשעבר ליאור חורב, מופז מבטיח ללבני מקום של כבוד בקדימה. אני מתכוון להציע לציפי לבני תפקיד בכיר מאוד בקדימה ובכל ממשלה שארכיב. אני חושב שהיא ראויה לזה. בפומבי מופז מצהיר שהוא רוצה את לבני אולי כי הוא סומך עליה שלא תישאר במפלגה אם ינצח. אבל מעבר לעובדה שהוא משוכנע למרות הסקרים כי ביכולתו להיות ראש ממשלה ולמרות תוכניותיו המדיניות והכלכליות, בדבריו הוא מתקשה להציג אלטרנטיבה אמיתית לנתניהו. אני כתפיסת עולם חושב שממשלת אחדות היא הדרך הנכונה. ואני בעד ממשלת אחדות, אני מאמין שמדינת ישראל הייתה זקוקה אז וזקוקה היום, ותהיה זקוקה בעתיד לממשלת אחדות. אבל משעה שממשלת נתניהו הגיעה לסוף דרכה, אני לא מתכוון להצטרף אליה. בינתיים גם לבני לא שוקטת על השמרים. היום היא מוציאה את הקריאה הראשונה לפעילים, דרך האינטרנט, לצאת לעבוד. אני זקוקה לכל עזרה של חברי קדימה בדרך. אני זקוקה לשגרירים שיתנדבו וישכנעו את כל אלה שחושבים הפעם להישאר בבית, לצאת ולהצביע. גם אם לבני ומופז ישמרו על טון ממלכתי, עד האביב הקרב הזה עוד צפוי להתחמם, שני מקווים שלאחריו יחל גם האביב של קדימה.